הייתה לנו ברירה, אוקיי? טוב, אני אצא קצת החוצה. לא, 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 תישאר, זה מצוין, תישאר רגע. בוא, אנחנו נלך. לאן נלך? נלך הביתה נדבר. אני לא הולך איתך הביתה עכשיו. מה אתה רוצה ממני, תגיד לי, מה אתה רוצה ממני? אנחנו נזיק אחד לשני, אני לא הולך איתך הביתה לבד עכשיו. מולכו, תעשה לי טובה, תצא החוצה. אני מעדיף להישאר, הוא ביקש ממני להישאר, אני... מולכו, תעשה לי טובה, תצא מפה עכשיו. נינה, אני מצטער, הוא ביקש ממני להישאר. גם ביקש ממך להתחיל איתי? נינה, עכשיו את סתם. אני אף פעם לא ניסיתי להתחיל איתה. חתיכת שמן, דיכאוני, זה מה שאתה. דיכאוני? אני דיכאוני? כל החברים שלך חתיכת אפס, אפס, אפס. די, די, די לפחות כבר, נינה, די, תעשי לי טובה, די. תחבק אותי. עוד פעם הכל מההתחלה עכשיו. תחבק אותי. אתה משפיל אותי, אתה כל הזמן משפיל אותי. אני לא משפיל, די. מי אתה בכלל שתשפיל אותי? די, נינה, תירגעי, תעשה לי טובה כבר, די, די. נו, אז בוא נלך מפה. אני לא הולך איתך הביתה, את לא מבינה? נלך הביתה, נדבר. כבר דיברנו על הכל. בסדר. אז נדבר עוד קצת. כבר דיברנו, והחלטנו, והסכמנו, ואת אמרת שזה על הכיפק, נכון? אז מה עכשיו, הכל עוד פעם מההתחלה? נדבר עוד קצת. אבל מה זה יעזור? זה יעזור. זה לא יעזור! די כבר, די, די! מולכו, תשאיר אותנו רגע לבד. בוא נשאר רגע, טוב? זה האויב הכי גדול שלי, חיימון. אף אחד במשפחה לא אוהב את חיימון חוץ מנינה. הם הכירו כשהיא הייתה בכיתה ט' והוא היה בכיתה י' א', ומאז הם ביחד. אז אתה רוצה לגמור עם הכל? מה שהחלטנו וסיכמנו. נראה לי הכי טוב ככה. ואני לא יכולה. מה אני אעשה? בהתחלה זה יהיה קשה, אבל עם הזמן יהיה יותר קל. יותר קל. איך תזדיין? ככה זה, נינה. היו לי כל כך הרבה דברים להגיד לך, כל כך רציתי לדבר איתך. מה? כבר דיברנו ודיברנו ודיברנו ודיברנו, מה? לא דיברנו. נו, מה רצית להגיד? תגידי. זה כל כך חרא וטיפש. תגיד, אני לא מפריע לך עכשיו. מצטערת שבאתי, אני מצטערת על הכל. נו, תגיד, אני לא מפריע לך עכשיו. נינה! כעבור שבועיים, הם החליטו להתחתן. אנחנו מוכנים? אני מזכיר לכם. המטבל הלבן זה רוטב אוסטרלי על בסיס מיונז. זה לא תחינה, ואין לנו תחינה. לא להתעצבן, לא להתנהג בחוסר סבלנות, לא לפגוע באנשים, רוטם, עם חיוך. אין לנו תחינה, אנחנו לא עובדים עם תחינה. זה הכל. 3-4, קדימה. בחתונה שלהם אני הרגשתי פתאום כאילו אני מאבד את הסופית. יש לי עכשיו את כל החברים שלהם, את כל המשפחה של חיימון. כבר לא רק שלי ושל אמא כמו שזה היה כל השנים. זה היה עצוב. וזאת אמא שלי. הסמלה שהיא לובשת, יש דבר שנקרא הסמלה השחורה הקטנה. זה משהו שהמציאה מעצבת קוקו שנל, שהייתה המעצבת הכי נחשבת לפני 80 שנה. ומאז, כל עולם האופנה מנסה להמציא לגרסאות חדשות. אמא שלי הלכה לריצ'רץ'.